עכשיו אני אבדוק שהוא ממש לאנגלית רוצה מחיי. אני פשוט רוצה להפוך לי את החיים להיות עוד יותר בלתי נסבלים. כאילו, יגאל למד איתה שנה שעברה, כי הוא התחיל בסמסטר ב' שנה שעברה. הוא עושה לי, היא פשוט כאילו שונאת אנשים. הוא עושה שגם להם היא הייתה עושה שטויות, והייתה בכוונה מחלקת את הכל בצורה שאתה חייב לעשות הכל.